72.5% של תמיכה בנתניהו בליכוד הם ללא ספק ניצחון משמעותי. רוב העם תומך בי לראשות הממשלה. ההכרעה הסופית בפריימריז הייתה הבעת אמון עצומה בדרכי, בדרכנו. הרשת צביעות הרצון של ראש הממשלה החליפה בתוך שעות את ההודעות הלחוצות מטעמו בשעות שלפני סגירת הקלפיות. כיוון שהם בטוחים שאני אנצח, לא באים להצביע, ואז הפער הולך ומצטמצם. בעצם הבעלה של אתמול בערב הייתה לצורכי קמפיין, הניסיון להמריץ מצביעים? לא, לא היה פריימריז בליכוד מעולם בסערה כזאת. והיה ברור שחייבים להגיע לרף 50% המתפקדים כדי להשיג את התוצאה הזאת. כך או אחרת, בלשכת ראש הממשלה מאמינים שהניצחון בפריימריז יסייע לו גם בקמפיין הבחירות הכלליות שאותו כבר פתח היום הלכה למעשה. אמש הוכח שאנחנו יכולים לנצח בגדול. בסביבתו אפילו שוקלים להמשיך בקמפיין הארצי עם חלק מהמסרים שהצליחו בפריימריז, דוגמת הבלטת ההישגים והכרת הטוב לנתניהו. בכוונתי לברך את ראש הממשלה על ניצחונו בפריימריז. גדעון סער ידע היטב שסיכוייו לנצח נמוכים, אבל קיווה להשיג שיעורי תמיכה גבוהים מאלה שלהם זכה. ההתמודדות הייתה חשובה מעין כמוה לליכוד ולאופיו הדמוקרטי. בחלק מהמובנים המבחן של סער רק מתחיל. האם יצליח לשמור על המחנה שגיבש בליכוד ולהתמודד עם האפשרות שתומכי נתניהו יבואו איתו חשבון? אבל גם אם יבואו, כנראה שזה לא יהיה ממש כרגע. התנועה של ז'בוטינסקי ובגין שדיברו על עליונות המשפט בחרה במנהיג עם שלושה כתבי אישום. כמה מהיריבות של הליכוד בבחירות הכלליות המתינו לתום הפריימריז כדי להתחיל בקמפיינים שהתנגחו בנתניהו על מצבו המשפטי. בקרוב הוא עלול לספק למתנגדיו כלי חשוב אם יבקש חסינות מהכנסת. זו החלטה אישית שלו, ואני מניח שהוא יקבל אותה בימים הקרובים. ממילא נותרו לנתניהו רק כמה ימים להחליט אם לבקש חסינות, בעודו מעודד מהפריימריז, כך שעד סוף השבוע הבא נדע את התשובה.